אני מבין, ראיתי בעצים שם את הילדים מסתובבים ובאלפה צפון. אתה רואה אותם אלפה ובעצים שם מסתובבים. כן, כאילו רצים בין העצים מדי פעם לאלפה צפון כזה, לציר אלפה. כן, הם נוגעים בבית וחוזרים כל הזמן. כן, לגרם הדרגות שם. כן. איזה חר, זה ביטי ותן את האירוע. כן. עדיין יש ילדים בגינה שנמצאת ממול הבית וכמה ילדים שצמודים לבית. עוד קיבלתי תכיר שגם ראינו קודם איזה שניים או שלושה, עדיין רואים אותם מאחורי הבית שמשחקים בכדור. אתה רואה אותם עכשיו בתמונה שלי. קיבלתי מדרום. חיובי מדרום, אחד בגיר ועוד שלושה או ארבעה ילדים.